أدم تلوتي نخون تلوتي تكشيف أني يودعت أني عسيتي تلوتي نخون נתתי לרועל יצא במכוחה ואני לא הייתי צריכה את זה. אני עשיתי את זה בשביל הוכיח איזו נקודה מטופשת, אבל אתה לא צריך להתחשבן איתי עכשיו על זה. בואי, אני לא מתחשבן איתך, אוקיי? זה לא קשור לרועל. זה בסדר, אני לא הייתי צריכה להתערב לך באומנות, זה הגיוני. אני יודעת את זה עכשיו, אוקיי? אנחנו הרבה יותר חזקים מזה. די, די, זה גם ככה לא קל לי, אוקיי? די, את רק עושה את זה יותר גרוע, אוקיי? אני רגועה, אוקיי? הכל בסדר, הכל בסדר, רק תחבק אותי ויהיה בסדר. אנחנו נמשיך, הכל יהיה כרגיל. אני לא יכול, אני מצטער. אני יש לי יותר מדי על הראש, ואני מרגיש שאני צריך להיות לבד. זה הגיוני, אבל זה הגיוני שיש לך יותר מדי על הראש, זה בסדר, אני אעזור לך, אנחנו נעשה סדר בראש, אוקיי? אני אעזור לך כמו תמיד, אני אעשה לשלך. אני אעלכת. אתה מבקשה, לא? אני אעלכת. אני מצטער. אני